עכשיו, הקטע בראיון שצריך את הצד המרועיין. אנחנו בחרנו לצלם אותך בתוך הבית עם הבלגן החיובי הזה שנקרא ילדים. כן, חיובי, אפשר. לא, הוא חיובי, הוא רק חיובי. הוא חיובי ילדים, ברור. כן, זה חיובי, חיובי. קורקינט ורון. חקרן. אתה הרבה סביב ילדים. מה הקטע שלך עם ילדים? אני יודע שזה נשמע שאלה קצת קריפית, אבל מה הקטע שלך עם ילדים? אני יכול להגיד אני אוהב ילדים, אבל זה גם משמע קריפי. וואו, ממש יפה הציור, כל הכבוד. מה ציירת? מה, אתה לא רואה זה, ממש ברור. אתה ציירת ציור ממש יפה. אבל מה? בית? איך בית? זה קערת פירות. זית, התכוונתי לזית, כי יש בה קערת פירות שלך זית. אבל לא סיירתי זית. בסדר, אבל הפרי הזה נראה כמו זית, כי הוא עגול, אתה רואה? זה בננה. זה בננה? פשוט חשבתי שזה בננה, כי זה צהוב. זה לא בננה. אז מה זה? זאת סבתא. סבתא? אז למה היא צהובה ומה היא עושה בתוך הקערת פירות? לא בקערה, היא יושבת בגינה. מה גינה? איפה יש פה גינה? נדב נווה, מה המצב? אחלה, מה המצב? הרבה מהסרטונים שלך, ומה שאתה יוצר ברשת, ומה שאתה כותב באלונים, ובאלונותיות, המדור הקבוע שלך, אתה הרבה סביב ילדים. מה הקטע שלך עם ילדים? אני יודע שזה נשמע שאלה קצת קריפית, אבל מה הקטע שלך עם ילדים? אני אקרא את הסיבה הפשוטה ביותר, זה שדגדג לי לנסות ליצור לעולם הזה, בגלל ש... יש בי צד שמאוד מתחבר לנקודה הזאת אצלי. זאת אומרת, אני טיפות של... תוכל לשאול את חברים שלי, אני מאוד חי... אני מאוד, מאוד נוסטלגיה, מאוד חי את... זוכר מלא מלא דברים, מכיתה ו' וכיתה ז', מה עשינו? הרבה פעמים שאתה יודע, צועקים ילד ברחוב, יש לי אינסטינקט להסתובב. אני חי את, את התקופה הזאת עדיין, כאילו. אני מאוד רוצה עכשיו פתאום ללכת לשחק כדורסל. או לא יודע, או גולו, לא משנה. כן. יש בצד מאוד מאוד שמאוד חיית. זה לא רק המצב שבחיים שבו אתה נמצא כהורה לילדים, זה גם, אתה אומר, זה באופי שלך. זה אפילו יותר ממך מסוימת. זאת אומרת, ברגע שיש לי ילדים זה פתאום, אתה יודע, מתפרץ. כן. כי אני פתאום חוזר לאותם סיטואציות. אבל יש בצד שמאוד מאוד מאוד, אני אוהב את העניין הזה, מאוד קל לי להתחבר, ולכן גם הספר הראשון וגם הטור באותיות, שמדבר בעצם על עולם של ילד, מבחינה מסוימת, זה היה לי הכי טבעי לנסות לכתוב משהו כזה, ולא משהו מראש של בוגר. זה אפילו יותר קל לי במידה מסוימת. יותר קל לי להיכנס לאיזו סיטואציה מצחיקה של חוג או של בית ספר או משהו כזה, מאשר לנסות להיכנס לאיזה עולם של מבוגרים או משהו כזה. כי יותר קל לי. אבל עדיין בסרטונים אתה האבא. נכון. יש את האבא, יש את הילדים, שם בסרטונים אתה בדמות של האבא, שכבר אין לו כוח וכבר תלכו לישון ותעזבו נכון. אותי מהיום הזה, ובחיים זה קצת הפוך, כי בחיים אתה... אוהב את העולם הזה. נכון, כי שמע, כשאני כותב את התסריט של המאחרונים שלי, אני כותב גם את הדמות של הילד, אתה יודע. פשוט, אני משחק את האבא, והוא משחק את הילד, אבל כשאני כותב את זה, אז גם הנקודת מבט של הילד, היא אתה. אני מזדהה איתה. כן. זאת אומרת, אני גם רציתי עוד שעות מחשב כשהייתי קטן, וגם רציתי ללכת לישון מוקדם כשהייתי כן. קטן. וואי, יענו, 8 בערב, לך לישון כבר. איי, זה לא פייר. אתה תעיר את ירדן, לך למיטה. למה עמית נשאר ואני הולך לישון? כי אתה קטן, כשתהיה בגיל של עמית נדבר. אבל אמרת שאני גדול. אה, מתי? אתמול. ליעד, נכון אתה גדול ואתה יכול לסדר את החדר לבד? נו ליעד, הכוונה שאתה באמת גדול, אבל יחסית לעמית אתה קטן. אז מה גדול בי בכלל? אתה גדול יחסית לירדן, שהיא קטנה. אני לא קטנה. מה? יופי, ירנו אותה. לכי למיטה, ירדן. הסרטון הראשון שהיה מאוד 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 יצא, שחקיתי את ביבי, שבטוויטר הוא הגיע לזה, אני לא... במשך איזה שבועיים הוא שכב אצלי על המחשב, חשבתי לא להעלות אותו בכלל, אמרתי, זה סתם דפוק, סתם אף, אני לא, לא. לא, לא, ורק ככה שאלתי אותו, פתאום ראיתי את הפונטציאל והוא התפוצץ וזה. אז בשלב הראשוני אני מייצר תוכן שאני חושב שהוא טוב. אגיד לך את האמת, עכשיו, אחרי, לא יודע, שנה פלוס אני כבר מעלה סרטונים עם הילדים. זה כבר פחות, יש לי כבר פחות את הלהט, את החשק לייצר זה, כמו שהיה לי בהתחלה. אוקיי, גם באז אותו דבר. גם, עשינו בהתחלה יש התלהבות. לאט לאט ההתלהבות יורדת, ואתה חייב לאתגר את עצמך ולחשוב על לחדש, כי אם אתה לא מחדש, אתה יוצר, לא משנה באיזה תחום, חייב לחדש, אחרת הוא ירגיש שהוא תקוע במקום. הוא ירגיש תקוע במקום, הוא ירגיש שהוא מתייבש, והוא לא עושה כלום. תגיד, זה משפיע גם על החיים הפרטיים, שאולי
אני תמיד פוגש אותך באזורים הילדיים, אני לא רוצה להגיד ילדותיים, בקטעים הקומיים, אם זה באנדרדוס, אם זה אפילו בסרטונים עם הילדים שלך. זאת אומרת, המפגש שלי עם נדב הוא הבחור הקליל, המצחיק. לפעמים קשה לקחת אותך ברצינות, כאילו בחוץ, באיזה ישיבת ועד של הבניין, או בכלל בחיים. בגלל זה אני לא מתנדב לישיבות ועד. לא, אבל אתה בטוח גם בן אדם רציני. כן. אני מנסה להיות רציני לפחות. אז גם בתחום האלה, כל התחום הזה, יש צד מאוד מאוד רציני. זאת אומרת, כשהצורך ענן איזה גוף כזה או אחר יושב איתי על תסריטים, תסריטים לסדרות, או גם בתוך אנדרדוס, יש עבודה מאוד מאוד מקצועית על הכתיבה ועל ההפקה והבימוי והזה, שגם באנדרדוס אנחנו יכולים לשבת טיפה של חיוכן, כן, זה מצחיק, את זה נעשה, זה מאוד מאוד מצחיק. כי ברמה הזאת שאתה לא צוחק אפילו, אתה פשוט יודע שזה מצחיק, כי זה יעבוד או זה. אז כל העולם הזה, זה בא לידי ביטוי בחוץ, בצורה מצחיקה וקולחת וחייכנית וזה. כל הדרך לשם, גם אתה, כן, כולנו, מי שמתעסק בתחום הזה, יודע שזה דורש המון המון עבודה, שלמדתי כל נוח במעלה, אתה לומד איך ברמה, אתה יודע, אתה... תכף לייצר את זה. אז גם ברמה, גם בתוך העולם הזה צריך הרבה רצינות. ובחיים עם הילדים אבל. כאילו, אבא, לפני רגע צילמנו סרטון, מה אתה שולח אותי עכשיו לעשות שיעורי בית? אנחנו יחד בעסק הזה. יפה. הוא שותף לעסק, יש לו מניות. הרבה אומרים לי, מה אתה נותן רעיונות לילדים שלי? הרי כל המשחק בנו על זה שהם מתווכחים איתי. כמעט כל סרטון הם מתווכחים איתי על משהו. כן. ואמרו לי, תקשיב, אתה נותן רעיונות לילדים. למסור מתן עם ההורים. א', מחתכם, המסור מתן לא ברור שזה כזה עובר. אבל גם כל מיני טיעונים שאפשר לתת. אז גם הילדים שלי יודעים, וגם אני מאמין הצופים יודעים, שסרט זה לא משהו מציאותי. כשהילדים שלי בבית לא מדברים כמו שהם מדברים להם בסרט. אבל עדיין, מה שמצחיק בסרטונים האלה זה שזה מהסיטואציות היומיומיות. אז אני לוקח גרעין שהוא אמיתי, והם, אתה יודע, מעצים אותו ומקצין אותו כדי שהוא יהיה מצחיק. שזה כלי שהוא תמיד נכון בכלל לסתירה. כן, תמיד. גם הספרים שלי וגם באנדוס, תמיד. המודל של הקצנה הוא אחד המודלים הקומיים הכי קלאסיים והכי, בכלל מסוימת, קלים. כי המבנה כבר ברור לך מההתחלה. כן. שהוא צריך לראות איך מקצינים וזה נכון ומצחיק. הרימו את המחיצות. תלכו, תרוצו, תפגינו, תעשו רמבם ברק לכם. תקשקשו גם לא תיכנסו לאולם. בהשכלה, לא בידע, לא בא, בשום דבר. בוא, אתם יושבים פה ואנחנו כאן. אני מבקש לחזק את שופטי בית המשפט העליון. ממשלת ישראל נוסע באוטו של מדינת ישראל. עם דגל מדינת ישראל. אז הכנסנו עוד כל מיני יישובים ערביים בתקציב, בבקשה. מסור אבס אמר, עשרות מיליון, ככה, אנחנו נכין לכם תאים בשירותים. קטנה שלך היא להשיג. מה השלב הבא? אני אקרא את האמת, תמיד אני רוצה להתפתח בתחום של הסרטונים, כרגע לפחות זה מה שכרגע... לאו דווקא הקומיים. לא, שמע, אם פתאום יצאו לי לביים פיצ'ר, אני כנראה אסכים. למרות שזה לא יקרה, כי אני לא מכוון לשם, ואף אחד לא חושב שאני מכוון לשם, אז זה לא יקרה. אני מדבר טכנית, מה שככל הנראה הולך להיות. אני כרגע, בעולם הסרטונים אני אנסה להשתדרג, ככה זה נראה לי, לייצר סרטונים יותר איזה, אולי סדרה, אולי איזה משהו יותר ארוך, משהו ייתן איזה חוויה אחרת. ואני, אתה יודע, גם ברמה האישית, אני כן נגיד, התקופה שניסיתי יותר לי כאן לעשות סטנדאפ, עצמאי. שאר חברי אנדרס כבר שמה. אני עדיין לא. הופעתי פה, הופעתי שם כמה פעמים, כל מיני הופעות קטנות, במות מסוימות, הזמנות קטנות. אבל לא, עדיין לא עשיתי בסדר עצמאית, עדיין אין לי מופע שלי, אז אתה יודע, אז כל פעם אני, גם פה אני עובד על זה בקטנה. וביחסים ביניכם, בינך לבין הבן הגדול, בסוף זה לא שחקן חיצוני, זה לא הבן של השכנים, יש לך פה רגע אחרי הסרטון, נכון, חיים לנהל. נכון, לך לישון נכון. בזמן, תכין שיעורי בית, זה פוגע במרקם הזה? אני אגיד לך את האמת, כשאני נכנס לראש של במאי, אז אני קצת... כבר לא אבא כזה, אני עכשיו במאי, יש לי מלא דברים על ראש, צריך שהשוט הזה יתחבר לשוט הזה, והתסריט יעבור בסדר, והוא יגיד את המשפט טוב, ככה שזה יתחבר לי, והכיווץ צריך שהמבט ילך, יש לך מיליון דברים על הראש, צריך שהמבט שלו לכוון הזה, ואתה יודע, ואין עוד מישהו שעושה איתי את זה, ואני גם צלם וגם במאי, וגם צריך לביים אותו, וגם צריך לשחק, כזה זה הרבה על הראש. אז הרבה פעמים אני סוג שאני מנסה לעבוד על עצמי, הרבה פעמים אני ק
קצת חסר סבלנות, או קצת, תגיד את המשפט הזה, עכשיו, עכשיו איזה, עכשיו, אני כן מנסה לעבוד על עצמי ולהיות, עדיין לשמור להיות האבא. האמת שבתחום הסרטון פחות השאלה, השאלה היא דווקא על היום שאחרי הסרטון. על היום שאחרי הסרטון. מבחינת הילדים שלי, זה... זה אומרים, אבא, בוא נצלם סרטון, אז בואו נצלם את הסרטון. זה לא אישו, זה חלק מה, זה כמו שאוכלים ארוחת ערב, אז זהו, נצלם סרטון. זה לא איזה... אין פה איזה... אנחנו עכשיו משחקים משהו לא אמיתי. גם הילדים חיים לתוך זה מה שהם קטנים, על עולם הסרטים. הילד, עמית, הגדול, שיחק בסרטון של אנדרדוס, הוא שתהיה בסרטון של אנדרדוס, כשהוא היה בן 3, הוא ראו אותו ל... אנחנו... הייתה מחשבה להביא ילד חיצוני אחר, בן של, לשלם למישהו, כדי שזה לא יהיה הילד שלך? לא. לא, כי זה משהו טבעי, זה משהו משפחתי, גם אני לא אתחיל לביים ילדים אחרים. הילד שלי, אני מכיר אותו, ואני כבר מכיר את זה, וגם הוא עושה עבודה טובה. אז אני מביים אותו כבר, אני יודע כבר איך לביים אותם. ואני אשים לו גם פחית. אני אשים לך כמו פחית. היה לך יום הולדת לדניאל, אתה רצית להיכנס קודם. עוד פעם אחת? היה לך יום הולדת לדניאל. אבל זה מבזבז את כל המילים, ואני לא יכול לדבר יותר. איך זה מבזבז מילים? אל תצחק לי, אל תצחק.